חדשות ספורט יום שבת, 14 באוקטובר. פורטוגל, צרפת ובלגיה הפילו אתמול לאליפות אירופה. פורטוגל ניצחה 3–2 את סלובקיה עם צמד של רונלדו. הולנד הפסידה 1–2 לצרפת. אוסטריה הפסידה 3–2 לבלגיה. כאמור, פורטוגל, צרפת ובלגיה הפילו אתמול לאליפות אירופה בכדורגל. היום במשחקים מעניינים במוקדמות אליפות אירופה בכדורגל הונגריה מול סרביה, דנמרק מול קזחסטן, איטליה מול מלטה. אתמול במשחק ידידות גברה אנגליה 1-0 על אוסטרליה מישאר של ווטקינס. אתמול במשחק הכנה הפסידה זמביה 0-1 למצרים. את זמביה מאמן המאמן אברהם גרנט. יורוליג. אולימפיקוס הפסידה לברצלונה 68-77. ביום רביעי ביורוליק 18 באוקטובר, ולנסיה תארח את מכבי תל אביב. וביום שישי 20 באוקטובר, פנתנאיקוס תארח ביוון את מכבי תל אביב. נתפלל כולנו לבשורות טובות בעזרת השם, שיהיה רק טוב, רק יחד כולנו ננצח. שבוע טוב, עד כאן חד ספורט שטרות.